אוי, אוי, אוי. תראי, כואב לי נורא, תביא לי את זה, תביא לי. כן, כן, כן. אוי, אוי. מאות אלפי בני אדם בישראל נאלצים להמשיך לסבול מכאבי תופת או לחפש פתרון שאותו מציע היום רק עולם הפשע. אטימות, קיבעון מחשבתי וזלזול הופכים את כולנו לעבריינים. זו יכולה להיות גם סבתא שלכם. אין סיבה שרופא לא יוכל לרשום קנאביס כתרופה. את זה אנחנו נשנה. אורלי לוי, שרת הבריאות של ישראל.